אלמנט של החרדה עכשיו, על מה יכולים לצחוק עליך? שום דבר. על שום דבר? שום דבר. מה הבעיה עם זה שאתה חרדי? מה הבעיה עם זה שיצחקו עליך? אז בוא נניח שזה בעיה. אין פתרון אחר. זה קרה לך כבר? קרה, שלוש פעמים. בוא נבדוק, למה אתה חרדי? לא, זה לא משנה אם זה קרה או לא קרה. רגע, שנייה, מה זה משנה? מה קרה או לא קרה? מה זה משנה עכשיו קרה או לא קרה? לוגית, זה יכול לקרות. הוא בחרדה, זו עובדה. הוא בחרדה, זו עובדה שהוא בחרדה, כן, הוא הולך לשם, כן, יראו עליו שהוא בחרדה, כן, יצחקו עליו, כן, אז הוא בחרדה, שלא יצחקו עליו. לא, בוא נניח שאתה רוצה להגיד לו, בוא נניח שאתה לא רוצה להגיד לו, טוב, מה אכפת לך שיצחקו עליך? לא לכיוון הזה. השאלה אם צחקו עליו בעבר או שהוא הכניס לעצמו את זה לראש? השאלה היא אחרת, עוד פעם, אם מישהו אומר, יצחקו עליי, למה שיצחקו עליי? כי יש לי קרן על הראש, אוקיי? טוב, קרן על הראש, אתה יכול להסיר אותה? לא. אוקיי, אז מה אכפת לך שיצחקו עליך? כי אם לא, אם אתה לא יכול להסיר אותה, ומחויב שיצחקו עליך, ומחויב שאתה לא רוצה את זה, אז אין פתרון. אבל פה לכאורה, הבעיה לא קיימת מלכתחילה. כי מה הוא אומר? הוא אומר, אני בחרדה, שלא יצחקו עליי מזה שאני בחרדה. אז אל תהיה בחרדה. אז אין סיבה שיצחקו עליך, ואז אין סיבה שתהיה בחרדה מזה שיצחקו עליך. השאלה אם זה תלוי בו. רגע, לכן אפשר להגיד לו, טוב, מה אכפת לך שיצחקו עליך, זה לא... ברמה הלוגית, הלופ הזה איך נוצר מלכתחילה? מה קדם למה? זה שצחקו עליו. הוא אומר, יצחקו עליו רק בגלל החרדה, ואני בחרדה מזה שיצחקו עליו, אבל מה קדם למה? הייתה לו חרדה? כן. לא, קודם צחקו עליו ואז הייתה לו. הוא עכשיו, מה? בוא נבדוק קודם כל למה הוא מרגיש חרדה. מה זה חרדה בשבילה? פחד שלא יצחקו עליו. כן, אבל הפחד הזה נוצר בעקבות מחשבה עתידית. מה עכשיו, כרגע? איזה כלום. חרדה כרגע יש לך? אין לו. אז איך יכולה לבצר לך חרדה שאולי תהיה לך חרדה? איך שהוא בא ללכת לקולנוע? כן. ישר מדמיין שאולי פתאום יצחקו עליו כי הוא יהיה בחרדה. אז זה עצמו נכנס לחרדה, ואז הנה הוא בחרדה, ואז הוא פחד שיצחקו עליו. ממה הוא יהיה בחרדה? כשהוא עכשיו, הוא בא לקולנוע, הוא חושב שהוא יהיה בחרדה, ממה? מזה שיצחקו עליו. לא מזה שיצחקו עליו. הוא אומר, אני בא לקולנוע, אני מתחיל להרגיש חרדה. ואז אני אומר, הם יראו שאני מחרד, ואז אני לא רוצה שיצחקו עליו בגלל שאני חרד. כן, אבל הוא אומר לך, הוא בחרדה, מזה שיצחקו עליו. כן, אבל החרדה הזאת, היא התחילה בחרדה קודמת. שהוא בא לקולנוע, הוא מתחיל להרגיש חרדה ממשהו. ואחר כך הוא מפחד שיראו את זה. זה לא התחיל אצלו מהצחוק ש... אבל אין לו חרדה מכלום. אז למה הוא חושב שהיא חרדה? מאיפה באה החרדה? הוא מתחיל לחשוב שאולי יצחקו עליו. ואז קופצת לו חרדה מזה. ואז קופצת לו חרדה מזה. ואז הוא אומר, הנה, אתה רואה, אני בחרדה. אז יכול להיות שיצחקו עליי. למה הוא חושב שיצחקו עליו? הוא בא ללכת להיות בין אנשים, הוא חושב שיצחקו עליו. הוא מפחד שתבוא לו חרדה פתאום. חרדה ממה? לא יודע, ממשהו. חרדה שהוא נמצא עם אנשים, כאילו... אני מכיר את התשובה. אתה עכשיו תמשיך לשאול את השאלות. כן, באמת. רגע, מה החלפתי עכשיו? קודם זה היה, אני מפחד שתבוא לי חרדה מזה שיצחקו עליי, ואז יצחקו עליי, כי אני בחרדה מזה שיצחקו עליי, אז החרדה למשהו. אוקיי, בוא נגיד מה החרדה. מה זה המשהו הזה? לא יודע, ממשהו. בוא נגיד, מה זה חרדה? לא יודע, ממשהו תבוא חרדה. מה זה חרדה בכלל? פחד שאתה לא רוצה שיקרה משהו. יפה, אבל פחד שאתה לא רוצה, מה יקרה? שהמציאות לא תהיה כרצונך, ומה לא כרצונך? בוא נחקור את זה, בוא נבדוק. יש מלא דברים שלא כרצונו, רק הוא פחד שפתאום כל המציאות כרצונו. מה הוא פחד שספציפית כשהוא יוצא החוצה? אין לו משהו ספציפי. אז למה הוא לא מפחד בשירותים? למה הוא מפחד רק כשהוא הולך לקולנוע? כי שם יכולים לצחוק עליו. יכול להיות שהוא מפחד גם בשירותים, אבל הוא מפחד פה שיצחקו עליו. אבל שם הוא מפחד שיצחקו עליו, אבל בשירותים אין לו חרדה. ושם שהוא הולך, לא, יכול להיות שיש לו לפעמים איזה חרדה או משהו, אבל הוא מפחד שפה החרדה תתפרץ. יש פה עניין שהוא קופץ ישר לצחוק. הוא קופץ ישר לצחוק. לא יודע עניין, תמשיך את התחקיר. מה העניין? זה עוד פעם, החרדה, כשהוא מתחיל להיות חרד, יש התחלה של... מההתחלה, זה התחיל, אני מפחדת ללכת למקום X. למה אתה מפחד? כי אני בחרדה. מה אתה בחרדה? תחקרנו למה, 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 למה? כי אני מפחד שיצחקו עליי. למה אתה מפחד שיצחקו עליי? כי אני בחרדה. ואז היינו באיזה לופ, ואז יצאנו ממנו. איך יצאנו ממנו? אמרנו, טוב, זה לא הגיוני הלופ הזה, אז לכן אנחנו נגיד, אני מפחד שאני בחרדה משהו כללי, ואז יצחקו עליי. אז אני בחרדה שלא יצחקו עליי מזה שאני בחרדה משהו אחר. אוקיי, יפה. קודם כל נבדוק למה הוא נכנס לחרדה מההתחלה. אין לו מושג. לא מה לצחוק. הוא מפחד שפתאום תהיה לו חרדה. אז
זה, למה הוא פחד להיות בחרדה? מה... לא, כן. מה אכפת לו בחרדה עצמה? לא אכפת לו עכשיו בחרדה, אכפת לו מזה שהוא יהיה בחרדה ממשהו, ואז פתאום יצחקו עליו. אנחנו צריכים לטפל בחרדה, מתי נובעת? הוא לא יודע, הוא לא יודע, הוא מפחד שפתאום תבוא לו חרדה. בסדר. למה הוא צריך לפחד מזה שפתאום תבוא חרדה? ממה נובעת החרדה, באופן כללי ממה נובעת? סתם, בוא נטפל בחרדה, אם החרדה תרד, נקטין את החרדה. אבל עדיין יכול להיות שפתאום תבוא לו חרדה. נכון, אבל אם היא תהיה קטנה יותר, אז פחות אפשר שמיד. אבל יכול להיות שפתאום תבוא חרדה. יכול להיות פתאום, אם הוא לא יודע ממה זה נובע כל החרדה, יש מלא חרדות בחיים. בוא נבדוק מה, כולם חיים חרדות. יכול להיות שגם פתאום ירד חייזר מהשמיים. בוא נבדוק מה החרדות, אולי הוא לא מודע לחרדה וזה נראה לו משהו גדול ושהוא לא יכול לעמוד בזה. אולי זה משהו קטן בכלל. בוא נבדוק, בוא נראה. מה זה חרדה פה? מה זה שם? לא הבנתי, מה לבדוק? הוא אמר לך, אני לא רוצה ללכת לשם, כי אני מפחד שתהיה לי חרדה ממשהו, ואז יצחקו עליי. מה התשובה? יש לו חרדה בעוצמה גבוהה מאוד. בוא נבדוק למה... אין לו חרדה בעוצמה גבוהה מאוד, לא הבנתי. אין לו חרדה עכשיו, מכלום. עכשיו אין לו. אין לו חרדה. וכשהוא רוצה לצאת? לא, גם לא, הוא מפחד שיצחקו עליו. למה שיצחקו עליך? כי יכול להיות שפתאום תופיע לי חרדה ממשהו אחר, ואז יצחקו עליי. בהנחה שאתה לא רוצה להגיד לו מה אכפת לך שיצחקו עליך. לא. מה הגעת? עכשיו היא אמרה, יכול להיות שזה כמו שנוחות חייזר, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי חייזר, מה הסיכוי שהוא יקפוץ? אם הוא יבוא פתאום על חרדה, יכולה לקפוץ. מה אתה אומר? רגע, לא הבנתי, מה הוא צריך להבין? צריך להבין מה זאת חרדה בשבילו, מה קורה, מה העניין עם החרדה הזאת, מה זה באופן כללי. מה זאת אומרת, מה העניין? אני מבין שהוא לא רוצה שיקרה משהו. מה יש להבין בזה? צריך להבין, מה הוא לא רוצה שיקרה? אבל אין דברים, חסר דברים. תראה, יש פחד שאתה מפחד ממשהו, ויש חרדה שאתה מפחד ממשהו שיקרה. מה זה המשהו הזה שאתה מפחד שיקרה? לא, זה לא זה. אין לו משהו ספציפי. הוא חווה את זה אבל? יש מלא דברים שיכולים לקרות. מה אתה אומר? אני קודם כל יצאנו מהלופ. מהלופ יצאנו, נכון. יפה, אז עכשיו צריך לטפל בחרדה. למה? בלי התייחסות ללופ. לא, איך יצאנו מהלופ? כי הבן אדם מבין שהוא לא יכול להגיד אני בחרדה, מכך שיצחקו עליי. ולמה שיצחקו עליך מלכתחילה? כי אני בחרדה מזה שיצחקו עליי, אז תגיד, לא יצחקו עליי, ואל תהיה בחרדה. מה קדם למה? קודם החרדה או קודם שיצחקו עליך? אם הוא אומר קודם חשבתי שיצחקו עליי, אז עוד לא היית בחרדה, אז למה שיצחקו? ואם הוא אומר קודם קדם החרדה, ממה היית בחרדה? עוד לא חשבתי שיצחקו עליך, לכן מחויב שזו חרדה שהיא לא קשורה ליצחקו עליי. החרדה הראשונה לפחות. עכשיו צריך לטפל בחרדות. פעם היה איזושהי שיחה על הנושא הזה של חרדות, שמישהו מפחד לבוא... סבבה, הוא טיפל בכל החרדות, קודם כל אי אפשר לטפל בכל החרדות. כאילו, אתה יודע, אתה חי, יש לך רצונות, יש לך חרדות. ונגיד, טיפל בחרדות, אז מה זה פתר את הבעיה? אבל עדיין, יכול להיות שיהיה לו חרדה ושיצחקו עליו. יכול להיות. אז מה, תגיד לו רק אם תצא מכל החרדות בחיים, רק אז תוכל ללכת לכל נוער? לא, שאלה מה הרמה, אבל אפשר להגיד לו שכל אחד חרד עם משהו, ולהגיע אותו שכאילו החרדה הזו היא לא רק שלך, גם הוא חרד והוא חרד, ולא צחקים עליו. לא, איך זה פותר לו? אתה בעצם אומר לו, אל תדע, גם שתהיה בחרדה לא יצחקו עליך. זה מהות התשובה שלך. לא, להוריד, קודם כל להוריד את רמת החרדות. למה, איך זה עוזר? אז ברגע שהוא יוריד את רמת החרדות... יש לו, הוא ירד ב-90%, נשאר 10%, אבל עדיין יש סיכוי שאותו 10% יתפרץ בקולנוע. נכון, אבל להגיד לו שכמו שלך יש 10%, להוא יש 20%. מה זה עוזר לו? עכשיו מישהו אחר, הוא יכול להגיד, אבל הוא לא אכפת לו שצוחקים עליו, לי אכפת. מה זה משנה עכשיו? למה לא צוחקים עליו? הוא גם לא צוחקים עליו, יש לו 10% חרדות. מה זה מעניין אותו עכשיו מישהו אחר? הוא אומר, אני, הוא אומר ככה, יש אפשרות שהחרדה תתפרץ? יש אפשרות. צריך להוסיף ולהגיד לו, זה שאתה חרד, אף אחד לא יודע. זה הייתה שיחה פעם. מה זה משנה אבל? אף אחד לא יודע מה אתה מרגיש. אבל הוא לא אמר שהוא לא אמר איך שאני אלך יצחקו עליי. הוא לא אמר, תראה, הוא לא אמר שאני אפחד שאני בחרדה, בעצם שאני בחרדה יצחקו עליי. אמר, אני אפחד שפתאום תופיע איזה חרדה, אז יראו את זה עליי ויצחקו עליי. נגיד, הלך למסעדה, הלך למפגש חברתי, מפגש משפחתי, יראו עליי, אז יצחקו עליי. צריך לעמוד אולי על הירו עליי, כי אולי לא ירו עליך. נניח שירו. אתה יכול גם להגיד לו מה אכפת לך להרגיש רע, אבל נניח שירו ונניח שזה רע שיצחקו עליו.
סבבה, אבל אתה כאילו אומר, בוא ניקח את המחשבה שאומרת שזה שצוחקים עליו זה רע, ונגיד זה לא רע, זה טוב אפילו. אבל לא רוצה את הכיוון הזה. אני לא אומר שהוא לא נכון בכלל, אבל אני רוצה לראות האם באמת חייבים להגיע לכיוון הזה. האם באמת הפתרון היחיד זה להגיד לבנם, תקשיב, מה אכפת לך שצוחקים עליך? תראה כולם בחרדה, האם באמת זה הפתרון היחיד? זאת השאלה. מה אתה אומר? אני אומר לנסות, קודם כל... אולי יש עוד פרצה, זאת השאלה. קודם כל סכל עם אותו אחד שמדברים איתו, שכל מה שאנחנו... אם הוא מוכן לבוא להיצמד לאמת. לאמת של מוכן, הדברים. אם הוא מוכן. אז בוא נלך ונראה מה האמת. האם באמת אפשר לצחוק עליך, על מה אפשר לצחוק עליך. כן, על איזשהו בחרדה. אם אתה לא רוצה שתהיה אפשרות בכלל שיצחקו עליך... רגע, ענה תשובה. ענה כן, מזה שהוא בחרדה אפשרי שיצחקו עליו, כן. מזה שאתה בחרדה אפשרי שיצחקו עליך. אפשר לצחוק עליך בעוד משהו חוץ מזה שאתה בחרדה? לא. אי אפשר לצחוק עליך? אי אפשר. אז תשחרר את החרדה, לא, אבל במצב כזה, אם אין שום סיבה אחרת, אין שום סיבה אחרת שיצחקו עליו, רק הסיבה, בגלל שהוא בחרדה, אז יהיה לו קל להעיף את החרדה. למה? מה? יהיה לו קל להעיף את החרדה, כי באמת החרדה היא לא אמיתית. למה? כי היא לא יושבת על מה הסיבה, למה אתה מפחד? למה אתה, מאיפה זה מתפרץ? אם אנחנו אמרנו שהולכים לפי האמת, אני לא הבנתי, לא הבנתי מה אמרת, הולכים רק לפי האמת, לא הבנתי מה אמרת. אם הבן אדם בא ואומר שאין לו, אין שום סיבה בעולם שיצחקו עליו, מעבר לזה שימצאו אותו, יראו שהוא חרד פתאום. כן. אז פשוט, אז זה אומר שהחרדה היא לא אמיתית. למה? היא לא אמיתית, כי אין שום סיבה לחרדה, היא לא יושבת על כלום. לא, היא לא יכולה להתממש, היא לא תתממש לעולם. ברגע שהיא תיעלם... לא הבנתי, למה? לא הבנתי אותך. אוקיי, אתה מפספס משהו, אתה אולי מתכוון להגיד שאם הוא חרד מזה שיצחקו עליו, אז החרדה הזאת לא אמיתית. נכון. אבל את זה כבר מזמן שיצחקו עליו מזה שהוא חרד שיצחקו עליו. אם אתה חרד שיצחקו עליך מזה שאתה בחרדה שיצחקו עליך, זה לא אמיתי. זה כבר מזמן התקדמנו. אנחנו עכשיו אמרנו, אולי הוא מפחד שתבוא לו חרדה במשהו אחר. אם תבוא חרדה ממשהו אחר. הוא חרד פתאום שהוא לא, הוא פתאום יהיה חרד מזה שיפטרו אותו. זה יכול להיות שהוא יהיה חרד שיפטרו אותו. יכול להיות שיצחקו עליו בגלל זה. גמרנו, אז מה הבעיה? אוקיי, אז העניין הזה, אז אם הבעיה שלו היא בכלל חרדות, אוקיי? הוא מפחד שצורה מסוימת של חרדה תקפוץ לו פתאום. אז הדרך לדעתי הטובה ביותר זה לבוא ולראות... לבוא ולראות זה טוב, דרך. לא. אני מנסה... זה לשחרר את הפחד, שהתחיל להטיל ספק. אז תגיד לו לשחרר את הפחד וזהו. לא, שהתחיל להטיל ספק. מה זה אומר? מה זה אומר? לא הבנתי. מה זה אומר להטיל ספק בחרדות? לא הבנתי. אתה פחד, מה יקרה אם יקרה הדבר? אתה יכול לשלוט בזה, אם אתה לא יכול לשלוט בזה, אין לך פתרון. אם אתה יכול לשלוט בזה, תשלוט במה שאתה כן יכול. לא הבנתי, לא הבנתי, מה, לא, אין בעיה, ידבק לאמת, מה האמת? אין מה לעשות, אם יש חרדה, אם אתה, תראה, תלוי ממה החרדה. אם הוא אומר, נגיד עכשיו, אני מפחד שפתאום תבוא לי חרדה, שיקרה איזה אסון גדול, בסדר? אני מפחד שיקרה איזה אסון גדול. אני שואל אותו קודם כל, מבחינת האמת, זה אפשרי שזה יקרה? אם הוא אומר לי אפשרי, אז אני אומר, אוקיי, יש סיבה לפחד. נכון, עכשיו השאלה היא, ואז צריך לקחת את זה עוד אחורה, כאילו, על מה מבוסס הפחד, על הנחות יסוד, לפרק כל אותה, מה ההתחלה? אם הוא מפחד בכלל שכל חרדה... שלא הבנת, מה אתה רוצה להוציא אותו מכל החרדות בעולם? כן. שלא יהיו שום חרדות בעולם, ורק אז הוא יוכל ללכת לחברים? כי אם הבעיה המרכזית שלו בחיים זה שהוא מפחד שיתפרץ לו בקולנוע, אחת הצורות של החרדות, וזה מה שיערוס לו בחיים... יש אין סוף חרדות, אבל. יש אין סוף חרדות. הכל זה צורות שהפחד, יש לו אין סוף. אין סוף רצונות. אין סוף רצונות. נו, אז מה, נגיד לו בינתיים, אל תלך לאף אחד. לא, רצונות זה לא בכך חרדות. יש רצונות שבן אדם לא חרד מהן. כלומר, הוא רוצה, לא רוצה, אין לו בעיה. גם רוצה, גם לא רוצה. חרדות זה בן אדם מרגיש שהוא מחויב לו רק את זה. הוא רוצה... לא נכון. לא, רגע, שנייה, אבל אתה מבין את הכיוון שלך, אתה אומר, בוא נוציא אותו מכל החרדות, אם לא שהוא חרדות. אז ממילא הוא לא יפחד שתתפרץ חרדה, סבבה, זה נכון, זה כמו להגיד, בוא נוציא אותו, גם אם דרך אגב נוציא אותו מכל החרדות, גם הוצאנו אותו מהחרדה שיצחקו עליו וגם אז אין שום בעיה, בסדר? מה אתה אומר? אתה. אני אומר שהוא צריך לקבל את המצב שחרדות ישנם. שיש דבר כזה חרדות, נו, אז הוא מפחד שזה יתפרץ. הוא רוצה שלא יהיו לו חרדות בכלל.
לא, אני יודע, הוא לא רוצה כלום. אני שאלתי אותך, מה זה אומר? אז לכן מה? אין בעיה, הוא קיבל את זה, ולכן יש אפשרות שיצחקו עליו, ולכן הוא לא הולך יותר לאירועים משפחתיים. קודם כל, יש אפשרות שיהיו חרדות. אתה הבנת מה אמרתי? כן, ואתה לא מפחד שיצחקו עליו. בסדר, יש חרדות לכולם. מה זה פתר לו את הבעיה שלו? לא, קודם כל, רגע, הוא, יש לו בעיה, אני חושב, שהוא... איך זה פתר לו את הבעיה שלו? אין בעיה, הוא מקבל את זה שיש חרדות, ולכן יש לו בעיה שהוא לא בא לאירועים משפחתיים. הלאה, מה אתה אומר? אולי אפשר איכשהו לנסות לעזור לו, שאם חרדה מגיע איך להתמודד איתה. ו? לא יודע, אם הוא מתמודד טוב עם החרדה שבאה, אז אולי לא שימו לב שבאה. אה? אני אומר, אולי אם הוא ידע איך להתמודד עם חרדה שבאה, אז אולי שימו לב אם הוא חרד. מה המהות של התשובה? חכה, יש בזה משהו, הלאה. מה אתה אומר? ש... נו? שזה אותו דבר, לדעתי, חרדה... מה אותו דבר? חרדה כללית וחרדה מזה שיצחקו עליה. אותו דבר? כאילו זה אותו שורש, לדעתי. עוד מקור... השאלה כזאת, החרדה שלו, מה הנחות היסוד שלה? יש פה הנחות יסוד. כן, כן, אני בדיוק מגיע לזה. רגע, לא, בוא אני אגיד, הנחת יסוד ראשונה שהוא לא רוצה שיצחקו עליו. סבבה, הנחת יסוד שנייה שאם צוחקים עליו זה רע. הנחת יסוד שלישית שאם תהיה לו חרדה יצחקו עליו. הנחת יסוד רביעית שיכול להיות שתהיה לו חרדה. איזה עוד הנחת יסוד יש פה? שצוחקים מזה שהוא בחרדה. סבבה, אבל נניח שזה נכון. נניח שזה נכון. נניח שזה נכון שצוחקים עליו מחרדה. נניח שעצם זה שיש לו חרדה יצחקו עליו. נניח שזה נכון. ונניח ש... אם צוחקים עליו זה רע שאי אפשר לשאת אותו. איזה עוד הנחת יסוד יש לו? שהוא לא יכול לתת יסוד. שיהיה לו חרדה בכלל. רגע. שחרדה זה רע. שחרדה זה רע. מה זה קשור לעניין? לא, הוא מניח שחרדה זה טוב. מה זה משנה? זה משנה. איך שואלה? כן, מה? אם אני חושבת שחרדה זה לא כזה נורא, אז אני אקבל פה חרדה, אז אני אתמודד. אבל עדיין לא רוצה שיצחקו עליו, אבל עדיין לא רוצה שיצחקו עליו, מה זה קשור לעניין? זה גם שיצחקו עליו זה רע, זה גם הנחת יסוד. זה הנחה שהוא לא רוצה. אני אדבר איתה עכשיו, אבל. כן, מה את אומרת? אבל זה גם הנחת יסוד, שזה רע שיצחקו עליו, שאני אתמודד. הנחת יסוד ראשונה שזה חרדה זה רע. כן. הנחת יסוד שנייה שאם יצחקו עליו זה רע, הנחת יסוד שלישית שאם תהיה לו חרדה יצחקו עליו. והנחת יסוד רביעית שהמציאות צריכה להיות בדיוק כמו שאני רוצה שלא יצחקו עליו. יפה, נניח שכל הנחות יסוד האלה נכונות. איזה עוד הנחת יסוד יש פה? איך פורצים את זה? שבכלל תהיה לו חרדה. שאני לא יכול לצאת... רגע, אבל הוא דיבר עכשיו. מה אתה אומר? שבכלל, מי אמר שיהיה לך חרדה? זה גם הנחת יסוד. אוקיי, הנחת יסוד שיכולה לבוא לו חרדה. וזה לא נכון? שיכולה לבוא לו חרדה? נכון. זה נכון או לא נכון שיכול לבוא לו חרדה? הנחת יסודות שיכול להיות שיכול להיות שתבוא לו חרדה, היא הנחת יסוד נכונה או לא נכונה? אה? כן. אז איזה עוד הנחת יסוד יש? ונגיד הנחת יסוד נוספת, שאם תבוא לו חרדה הוא גם לא ידע איך להתמודד איתה, בסדר? שזה מה שהוא אמר, נגיד ננטרל את זה. איזה עוד הנחת יסוד יש? אוקיי, איזה עוד הנחת יסוד יש? שאין דרך להתמודד עם חרדה. מה זה אומר? שהיא באה, אין דרך להתמודד, אני בהתפרקות. מה הנחת יסוד של זה? נניח שהוא מניח את זה, ומה הנחת יסוד של זה? יש פה עוד הנחת יסוד. יש פה הנחת יסוד, תסתכלו, כשמישהו אומר שהוא חרד ממש, כשמישהו אומר שהוא, מה נקפה עליו? זה נקפה עליו, חרדה. זה לא בשליטה. לא בשליטתו, נקפה עליו. למה? כי אם הוא היה מבין שזה בשליטתו, הוא היה מוצא את הפתרון לבד, הוא לא היה אליך מתחילה. אבל הוא מרגיש שזה נקפה עליו, הוא מרגיש, ברוב המקרים, הוא מרגיש שהוא בן אדם מרגיש נקפה עליו, אין לי מה לעשות. אבל הוא גם לא מבין, לא במאה אחוז הוא מרגיש שנקפה. רגע, מה זה קשור עכשיו לעניין? אז מה זה נקפה עליו? זה לא במאה אחוז, אם היה מרגיש שנקפה עליו במאה אחוז, גם לא היה לו בעיה. לא דיברת על מאה אחוז עכשיו. כן, הוא מרגיש באופן יחסי שיש הנחת יסוד שיש פתרון. קודם כל, יש לך חשיבות שיש לזה פתרון. הלאה. זה נכון, אבל הגעת רחוק מדי. הלאה, רגע, מההתחלה, כן, שזה אקראי. בואו נחדד את זה, כן. בואו נחדד את העניין, אוקיי? כשמישהו אומר שהוא חרד במשהו, יש תמיד שני נתיבים אפשריים. אחד, מה הסיכוי שזה יקרה? שתיים, מה הסיכון שזה יקרה? תמיד, לא משנה, אני מפחד שיצ'וך אותך שואל. מה הסיכוי שזה יקרה? מה הסיכון שזה יקרה? תמיד שני כיוונים. אז מה אם זה יקרה? מה זה מה הסיכון? סיכון וסיכון. כמה רע יקרה? רגע, רגע. חכה, שאלת שאתה נראה.
מישהו אומר שהוא מפחד במשהו, יש תמיד שני נתיבים לפרוץ את זה. אחד, מה הסיכוי שזה יקרה הדבר שאתה מפחד? שתיים, מה הסיכון שיקרה אם יקרה מה שאתה מפחד? מה הסיכון? זה כמו כמה רע יקרה מזה. האם זה רע? מי אמר שזה רע? למה אתה לא רוצה? זה נקרא מה הסיכון. מה הסיכוי? זה מי אמר שזה יקרה? אולי זה לא יקרה, אולי אפשר לצמצם את הסיכוי שזה יקרה. מתי זה קרה פעם אחרונה? למה שזה יקרה? אתה חושב שזה יקרה? זה קודם כל שני כיוונים. עכשיו בא בן אדם, אז אמר אני מפחד שיצחקו עליי. אפשר להגיד לו מה אכפת לך שיצחקו עליך? אפשר להגיד למה שיצחקו עליך? מה הסיכוי שיצחקו עליך? אוקיי, אנחנו הולכים למה הסיכוי. מה הסיכוי שיצחקו עליי? אוקיי, אם תהיה לי חרדה, יש סיכוי שיצחקו עליי. אז שואלים עכשיו מה הסיכוי שתהיה לך חרדה בקולנוע? או מה הסיכוי שתהיה לך חרדה? גם זאת שאלה. מה הסיכוי שתבוא לך פתאום חרדה? וזה תלוי, עכשיו, וזה תלוי אם בן אדם חווה את זה שחרדה זה סיבתי או אקראי. אם הוא חושב שחרדה זה סיבתי, אז בוא נראה באופן סיבתי, מה הסיכוי שיהיה לך חרדה? כאילו אם עכשיו אין לך חרדה, למה שבעוד שעה יהיה לך חרדה? אם כל השבוע האחרון אתה רגוע, למה שפתאום תהיה בחרדה? אוקיי, רגע, שנייה. זה אם הוא חושב שזה סיבתי. אבל אם הוא חושב שחרדות זה דבר אקראי, אז הוא אומר, תראה, חרדה זה דבר אקראי, אני לא שולט בו. פתאום יכול להופיע, ואם ילחות חוצן. כי אם הוא חווה שהסיכוי שחרדה תבוא, מבחינתו זה תהליך אקראי, אז זה יכול לקרות כמו כל דבר אחר שיכול לקרות. זאת אומרת, השורש של העניין היה שהמנם חשב שחרדה זה אקראי. מה מתברר? מתברר שהמנם חשב שזה עניין של גנטיקה. שחרדה זה עניין גנטי, מאחר שחרדה זה עניין גנטי זה לא נשלט, ואם זה לא נשלט זה פתאום יכול להופיע. כי הוא יפה. זה הבנו, ולכן הדרך לגרום לבין, יש מלא פרצות איך לפרוץ את העניין הזה. אחת הדרכים היא על ידי שמסבירים לו שהסיכוי שהוא יהיה בחרדה באופן אקראי הוא קטן. למה? כי חרדה זה לא אקראי, חרדה זה סיבתי. עכשיו, איך מוכיחים שחרדה זה סיבתי? איך מוכיחים? אז מראים לו את הסיבות של כל החרדות. אומרים לו, בוא תבין את המנגנות של החרדות. בוא תראה את המנגנות, בוא למד אותך אותו. ואז אתה תראה שחרדה זה סיבתי. ברגע שתראה שחרדה זה סיבתי, אז המחשבה שאומרת לך שאולי תבוא חרדה באופן אקראי, תיעלם. ואז אם אין סיכוי שתבוא חרדה באופן אקראי, אין סיבה שיצחקו עליך, ואז אתה לא בחרדה מזה. עכשיו, איך משכנעים בן אדם שחרדה זה סיבתי ולא אקראי? רגע, אז קודם כל הוא אמר עוד משהו בצדק. הוא אמר, אם בן אדם היה חושב במאה אחוז שזה אקראי, שזה גנטי, הוא לא בא לטפל בזה מלכתחילה. כי אם זה גנטי, נגיד מה מעיוור, שנולד עיוור, רע לו מזה שהוא עיוור? הוא מקבל את זה שהוא עיוור, רע לו בדברים אחרים, לא מזה שהוא עיוור, אבל בן אדם עיוור לא רע לו מזה שהוא עיוור. אז אם אתה בטוח שזה גנטי, אז זה מה יש. זה דבר ראשון. זאת אומרת, אף אחד לא באמת בטוח שחרדה זה גנטי. ברגע שהוא היה חושב שזה גנטי, הוא לא היה נלחם בזה. אלא אם כן הוא יכול להגיד שכל כך שהוא נלחם בזה זה גנטי, בסדר? עכשיו, אבל איך מראים לבן אדם שחרדה זה לא גנטי, שחרדה זה סיבתי? אז קודם כל זה מתחיל בזה שהוא מבין מה זה טוב ומה זה רע. חרדה זה מקרה פרטי של טוב ורע. טוב זה שמצות כרצונך, רע שהיא לא כרצונך. חרדה זה לעתיד. אתה מפחד שרצונך בעתיד לא יתמלא. זה הכל, זה רע על העתיד. לא, על העתיד, על הווה זה לא חרדה. הווה זה לא חרדה, הווה זה כעס, תסכול, דיכאון, עצבות, ייאוש. חרדה זה מהעתיד. חרדה זה רע בזמן עתיד. בעוצמה X, פחד, חשש, חרדה זה עתיד. פחד. לא, עכשיו אתה מפחד ממשהו שיקרה בעתיד, אתה לא יכול לפחד ממשהו שקורה עכשיו. אם עכשיו כלב נושך אותך, אתה לא יכול לפחד מזה שהוא נושך אותך. למה לא? מה, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה שהוא נושך אותי, מה אתה מפחד? עכשיו, הוא עומד לנשוך אותי, אני מפחד. עומד לנשוך אותך, אז אתה מפחד מזה שהוא ינשוך אותך. על העתיד, אתה לא יכול לפחד על ההווה. אם מישהו מרביץ לך, אתה יכול לפחד מזה שהוא ירביץ לך? אתה יכול להגיד, אני לא רוצה איזה שהוא מרביץ לי, אתה לא יכול להגיד, אני לא מפחד מזה, מה אתה מפחד מזה? כבר קורה. אתה יכול להגיד, אני מפחד שאני אפצע. אני מפחד שאני אשתתק, זה בעתיד, זה לא בהווה, אי אפשר לפחד מההווה. עכשיו, הרעיון הוא שבן אדם בתור, כדי לפצח את הנחת היסוד הזאת שאומרת לו שחרדה זה אקראי, הוא מניח שחרדה זה אקראי, מאחר שהוא מניח שחרדה זה אקראי, הוא מניח שזה יכול לבוא לו פתאום, ואם זה יבוא לו פתאום אולי יצחקו עליו בלה בלה בלה. ולכן בתור התחלה התרגיל מה שהוא צריך לעשות זה
להתחיל לתרגל את הסיפור של טוב ורע, שבכל פעם שטוב לו, לזהות מה המציאות שהתאימה לרצונו, בכל פעם שרע לו, לזהות איפה היה התנגשות בין מה שאני רוצה לבין המציאות. ואז הוא קודם כל מבין שטוב ורע זה סיבתי. אם טוב ורע זה סיבתי, גם חרדה זה סיבתי, כי חרדה זה כבר מקרה פרטי של עתיד. אם בן אדם קורא לו דם, פתאום יש לו מצב רוח והוא לא יודע למה. אם בן אדם פתאום אין לו מצב רוח והוא לא יודע למה, אז ברור שהוא יחשוב שחרדה זה אקראי, כי אפילו שיש לו מצב רוח הוא לא יודע למה. שאין לו מצב רוח הוא לא יודע למה, אין לו מושג מה עובר עליו בכלל. הוא חושב, טוב, באופן אקראי יש לי מצב רוח, באופן אקראי לי מצב רוח. לא מבין מה עובר עליו. אבל אם בן אדם בכל פעם שיש לו מצב רוח, שואל את עצמו, למה יש לי עכשיו מצב רוח? אין לו מצב רוח, למה אין לי מצב רוח? הוא מצליח לראות את החוקיות של יש מצב רוח ואין מצב רוח. כשהוא רואה את החוקיות הזאת, זה גורם לו להבין שהטוב והרע זה סיבתי. אז במילה, הרגש של החרדה גם הוא סיבתי. אז במילה, זה לא אקראי. ואם זה לא אקראי, אין סיבה שבאופן אקראי זה יבוא לך בסיטואציה, אבל זה סיבה שיצחיקו עליך. הבנו את זה? אה, הבנת? מה הבנת? הבנתי. מה הבנת? הבנתי ש... כשבן אדם בחרדה, אז יש לו הנחת יסוד שהחרדה היא... כל בן אדם שהוא בחרדה, זה הנחת יסוד שלו? המקרה הספציפי הזה. כל בן אדם שחושב שהוא בחרדה והוא רוצה לשמור את זה... לא, זה אומר שהוא חושב שזה אקראי, לא יכול להיות שהוא אומר אני בחרדה וזה משהו סיבתי, ואני יודע מה, מה? אז למה שהוא בחרדה? כי הוא יודע מה, ועוד לא פתר את זה, מה הבעיה? אוקיי. הוא אומר, בא מולי אריה, אני בחרדה שהוא לא ינשוך אותי, זהו, מה... לא יכול להיות כזה דבר. לא יודע.